הזוהר הקדוש דף היומי, אנחנו עומדים היום בעזרת השם בפרשת ויצא עמודים פי ח' פי ת' וצדי. אנחנו נמצאים באות רש ח'. ברכים עודילי קרא לה בת. לה ספק לי דה וקרא לה אחות. לה ספק לי דה קרא לה אם בשום אימי. לא ספק לי דה קרא לה משמי, דכתיב החוכמה מאין תימצא. חוכמה ודאי, ועל דה על מה אילה אמרת לגבה המעט כרתכת אישי, דכל רכים ודילי התמשך לך לגבך ועל דה בשעשוע, בשעשוע ורכימו אימא לגבי ברתה. עוד רשחת הסולם. באהבתו קרא אותה בת. לא הספיק לו, זה עוד שקראה אחות. לא הספיק לו זה, הוא קראה אם בשם אמו. לא הספיק לו זה, קראה אותה בשמו. שכתוב בה, והחוכמה מאין תימצא. יאינו, קראה לה חוכמה, והרי הוא חוכמה. החוכמה קראה אותה ודאי, שקראה לה נקבה על שם הזכר. היות והיא מבטאת אותו. כאשר היא באה לבטא את הזכר, אזי היא נקראת על שם הזכר. פירוש שהשפיע לה בסוד הדלת אותיות הוויה. תחילה מהי תחתונה שנקראת בת. קיות כאימא ואימא וזירן בין ונוקווה עם בן ובת. אז אמרו נקראת בת, ואחר כך ובדה הוויה, שנקרא נקרא אח, הוא נקרא אח. לא היא. אלא, אנו כבר נקראת מבחינתו בשם אחות. אבל מבחינת המקום הזה של הזכר, היא נקראת אחות. ואחר כך, מיני ראשונה, דה הוויה שנקראת אימא. ואחר כך מיני דה הוויה שנקראת חוכמה. אפשר לפרש את זה גם על דרך של עיבור שנקראת בת, וקטנות שנקראת בן, ומוכרין דה נשמה שנקראת אם, ומוכרין דה חוכמה שנקראת אב. ועל דה אלמה, ועל כן, אמרה לה עולם העליון, שהוא בינה דיינו אימא, המעט כרתכת אישי, מי הוא? אישי חוכמה. דיינו אבא, כי כל אבתו נמשכה לך, לבת, שנהייתה, קרא לה גם חוכמה. ועל כן, בשעשוע ואהבה, אמרה אמא אל הבת. אמרה לה בשעשוע ואהבה, כי הרי זה כמו רות שקרבה אליה, סליחה, זה כמו נעמי שקרבה אליה את רות, כדי שהיא תוכל לקבל את המוכין מבחינת בועז. רשתת. מה עתיבת איהי? לכן ישכב עמה חלילה. בכל אתר, לכן שבוע היא, ישכב, מה הוא ישכב? אלא שכיבה בכל אתר תיקון לדינוק לגבי תחורה. לעל הבת ציורה דעת ונקולו, ודעה הוא ישכב, יש, כף בית. יש, דעה יהיו על מהילה, כף בית רזה דהורייתא נקודה תמירה, דיתך לגבי כף בית עטוון. ודעה הוא ישכב, יש על מדעתי, תכתיב להנחיל אוהבי יש. כף בית, נקודה אלה דייל כל כף בית העטוון, רזה דחול או הייתה. עוד רשתה את הסולם. מקשה. אם המעט כחתכת אישי לא אמרה בתירומת, אם כן, מה אישי ברחל? לכן ישכב איתה, אמא חלילה. וזה נראה כמו תירומת, תרעומת. הוא משיב. בכל מקום שנאמר לכן, כי היא אומרת לה לכן, שכב עם החלילה, מה זה לכן? הוא שבוע פירוש. לכן שאמרה אינו תשובה על המעט כחתכת אישי, אלא שפירושו לשון שבוע בהחלט. כי אמרה לה, אם תיתן לי הדודאים, יהיה מחויב בהחלט לשכב עם החלילה.
כי אם את נותנת לי את הדודים, לא יכול להיות שלא יעלה לנסתר. הוא חייב שאם לי יש השלמת כלים, אם אני מקבל את הדודים להשלמת כלים, חייב להביא לי את האור מהנסתר. שזה ללאה. ישכב, שואל, אז ראשית ביארנו, מה התשובה של רחל? שאמרה לכן, ישכב עם החלילה? מה זה לכן שבועה? מה זה שבועה? היא מאשרת שזה החלט, שאם אני מקבלת את הדודאים, אז התוצאה יוצאת מזה שהוא ישכב עם החלילה. שואל, מה פירושו של המילה ישכב? הוא משיב אל השכיבה, בכל מקום שהוא, פירושו תיקון לנו כבר אצל הזכר. שיכניס בה הציור של כל האותיות, וזהו ישכב, יש כף בית, יש, זה עולם העליון, מבחינת שי עולמות, חצי מכתר, פעמיים שי כתר, שי עולמות עליונים, שהיא בינה שחזרה להיות חוכמה, כף בית הוא סוד התורה, דיינו זיר אנפין, נקודה נסתרת, שמתעוררים אצלה כפי תותיות. לא זיר אנפין. דיינו, זאת אומרת, נקודה נסתרת שמתעוררים אצלה כפי תותיות. זאת התורה. דיינו, נקודה דחיריק, שעלה יוצא קו האמצעי. והתורה היא קו אמצעי. המוציא ג' קווים בבינה. יודה, הוא החיריק, מוציא ג' קווים בבינה, שיצרה ביסוד, לכן, היות ותלת, ג' קווין דה בינה, מחד נפקה, יצאו באו מהאחד, מהזירה מפלשו לאליה, מסך הדחירי. לכן גם הוא מקבל את ג' קווין. שמשום זה מקבל גם הוא ג' קווין, שהוא סוד קו בית אותיות. כאן נזכר לי בפרשת בו. וזהו, יש קו בית. יש, הוא עולם הבא. שכתוב, להנחיל לאוהביי, יש. קו בית, הוא נקודה עליונה, נקודה דחיריק המביאה כל כף בית האותיות שהוא סוד כל התורה, שם כל הכלים דזיר אנפין הנקרא תורה. אז מה היא אומרת לה? מה אפשר להבין ממה שהיא אמרה לה? לכן ישכב עמך הלילה. אומרת לה, לכן בעולם היש, דהיינו בעולם הבא, שם מצוי המציאות של התורה. שם אפשר להשיג את כבית אותיות התורה. רשו, ודאו ישכב, ישכב עמך. לא כתוב, יעקב לא כתיב, אלא ישכב עמך. מי? האות מירה דתחזי ליתר לגבך. וכולה, ביתר דינו דודאים. וכל הכתיב ברחימו. וזהו שכתוב ישכב. סתם. ישכב עמך, יעקב לא כתוב. אלא ישכב עמך סתם. מי? שיורה על אותו הנסתר. דהיינו אבא אילה. הראוי להתחבר עמך. פירוש. כי יעקב אינו הזכר אלא בינה. עוברים לעמוד פתת. אלא הוא עולה למען לבינה. וחוכמה, אלא הנקרא אבא, שהוא הזכר של הבינה, הוא מזדבק עמה, לאה רומזת כאן, אל הבינה אלא עצמה. תראינו, מה אומרת לה רחל? היא אומרת לה, לכן ישכב עם אח הלילה, אם את נותנת לי את הדודאים, ואת בינה, את תהיה חייבת להזדבק עם החוכמה, כדי לתת לי את אור החוכמה. כי אם אני מקבלת את הדודאים, אני המלכות צריכה להיות גדולה. אם אני צריכה להיות גדולה, אני צריכה חוכמה. אם אני נותנת רק נשמה, עד בחינת בינה, ויש לה רק נשמה, היא חייב שתצטרכי לעלות להיכל אבא ואמא, כדי שם יהיה זיווג על חוכמה. מעולם הנסתר. זה מה שהיא אומרת לה. ואולי רק להשלמת כלים. רשת ד' ויבוא יעקב מן השדה בערב. ויבוא יעקב דת תפארת קדישה. מהו שדה דנקית כל ברכן?
תכתיב בישר ורחושם. בערב, עמי בערב, אלא בערב דכתיב היצא יצחק לסוער בשדה לפנות ערב. בזימנה דאיתר יצחק אבוי לגבי הישדה, ונקת לי, דאי יצחק לא איתר לגבי הישדה, כיוון תסתה לכי יעקב מתאמן בערב. שוויק הישדה ליצחק אבוי, ויהיו סליק בהי זימנה לגבי אלה. עוד רשת א', ויבוא יעקב מן השדה בערב. ויבוא יעקב זהו תפארת הקדוש. שהוא זהיר אנפין. שבא משדה, ההוא שתופס כל הברכות. שכתוב בו אשר בשדה אשר ברכו השם. דהיינו ענו כבר דזיר אנפין. בערב, למה כתוב בערב? ושיב אל הבערב כמו שכתוב, ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ערב. דהיינו בעת שענו כבר מקבלת מערת השמאל בלי ימין. דהיינו השלמת כלים. כמובן לא יכולה להשתמש באור הזה. כי אז החוכמה היא בלי חסדים. שגורם בחושר ונקראת ערב. שהוא הזמן שיצחק אבים נתעורר לשדה הזה. והוא אוחז אותו. למה? כי יצחק אינו מתעורר לשדה הזה. כיוון שהוא שייך ליעקב. שהוא סוד זעיר אנפין. אלא, אחר שנסתלק יעקב משם בערב, מחמת שפנה היום. שוסות חסדים, דיינו נגמר אבק, נסתלק יעקב נגמר אבק, שזה קו ימין. שוסות חסדים, ונעשה חושר, נעשה קו שמאל, שלומת כלים. הניח אז את שדה הזה ליצחק אביו, שוסות קו שמאל. ויעקב עולה באותו הזמן למעלה לבינה, בסוד מן, בסוד דורמיתה. רשת ב', מה כתיב, ותצא לה לקראתו. אם העילה לגבי בריאה יחידה, ותאמר אליי, ותאמר אליי תבוא, תחות כדפיי. כך היא אמרה ליעקב, ותאמר, אולי תבוא. לבר הלך, ולרבה הלך בתפנוקין ועידונין עילאין. עידן רבה ועינוגה למאהב לך, נאיך דרוך הילה לגבי ההוא שדה, עד לא יתוקד בתוקפה עד יצחק. מה כתוב? ותצא לאה לקראתו. למה היא צריכה לצאת? אולי מפה למדו שדינה הייתה כאימא, יצנית הייתה. ותצא לאה לקראתו. לא חס ושלום דברה. דיינו אימא אלה, בינה, יצאה אל בן היחיד זעיר אנפין. ותאמר אליי תבוא לקבל חסדים מאבא. תחת כנפיי, שהם כנפי הריאה, שמקררים את השתוקקות הלב, את אש הלב השורף, כך בפרשת פנחס. לברך אותך ולערבותך בתפנוקים ומעדנים עליונים. אתה רואה את רצון ועונג לתת לך תענוג, רוח העליון, שוסות חסדים מאוויר הדחר. עולם התשובה. בשביל שדה, בשביל מלכות. בשביל שדה הוא, שהוא נוקבה, מטרם שנשרף, שהוא רחמה בלי חסדים אז הוא נשרף, בתוקף הדין של יצחק, שהוא קו שמאל, שמירז חסדים, שמירז בלי חסדים מימין.
והוא אז מבחינת אש שורף. ולכן אם אתה בא אליי, אם אתה תלך ישירות לרחל, יש לה עכשיו דודאים. אם יש לה דודאים, מה יש לה? הערת חוכמה. ואתה לא יכול ללכת למקום ששומע הערת חוכמה, אם אין לך קודם משהו שיקרר את הערת החוכמה הזאת, שייתן לה אפשרות להתקיים, כי אחרת זה יש שורף. מה אתה צריך? חסדים. מאחד, מעולם הנסתר. לכן אתה צריך לבוא אליי הלילה, אומרת לו לאה, כדי לקבל חסדים. ואם תלך לעולם הנסתר ותקבל חסדים, מה זה חסדים? את בחינת נשמה, כדי שתוכל אחר כך לבוא למקום המגולה בצורה חדשה. כי אחרת המקום המגולה הוא איזושהי תאווה חזקה, שאתה לא יכול לעמוד בה. אבל אם אתה בא לאיזשהו היגיון חדש, היגיון אחר, אז זה יכול להביא אותך לאיזושהי תנועה חדשה, שאתה יכול להיות קצת יותר נדרש לדברים האמיתיים שם. ויש י' ג' כיוון דלגת ליעקב תחות כתפה, כדי להשכב עמה בלילה הוא. נסעתי מכולה. הוא דכל ברכן וכל קידוש נפקי מתאמן. יעקב לא כתיב אלא הוא, מן דתך זה ליתר לגבה. רשות ג' כיוון דלגת, כיוון שקיבלה את יעקב תחת כנפיה, דהיינו שאלה אליה למן. אז וישכב עמה בלילה הוא. דהיינו, מי זה הוא? עולם הנסתר. ולא כתוב ההוא, אלא הוא, שיורה על נסתר. דהיינו, הוא הסתום מכל. ולא יעקב. הוא שכל הברכות וכל הקדושות יוצאות ממנו. דהיינו, אבא הילה שנקרא חסדים מחוסים. וישכב יעקב, לא כתוב. אלא הוא, שיורה על מי שראוי להתחבר עמה. דהיינו, אבא הילה, שהוא המשפיע לבינה, חסדים. ראש יהודן, ועד לא זמין לגבי התחות כתפה, מה דנאי כתינון, קדישן ובירחן, לא התמלא מנקוד התמירה או על מהילה, ועל דעת דודאים מיתר כולה. יכולה כי גם לדירה זה הילה, ראובן, מה היא ראובן? קודש הבריך הוא שווה שמן בערה, תכתיב, לכו, חזו מפעולות השם, אשר שם שמות בער. בטרם שנזדמן תחת כנפה, תחת כנפיה של הבינה, דיינו תרם שבא לקבל את, את עולם הנסתר, אותו שמקבל אלו הקדושות והברכות שהוא יעקב, דיינו מטרם שעלה יעקב למען תחת כנפי אמא, לקבל קדושות וברכות, אמרנו למה צדיק. שמאחן בשביל רחל, שמאחן מקבלים את הברכות, אחד מקבלים את הקדושות והברכות, מעולם הנסתר, מהמופשט, מהכללים העליונים שבהם מונח כל השפע. בשביל מי מקבלים? לאותו מקום שצריך לבטא את אותו שפע. הכל בא מהרעיונות, מהדברים הכלליים, שיש בהם, שיש לך את הדבר האמיתי, המופשט, יש לך מכל טוב. עכשיו אתה צריך לבטא אותו. זה כמו שנתנו לבן אדם אוצר. כשיש לו כלל זה כמו אוצר. למה? כי כל מיני פרטים הוא יכול לדלות משם. ולכן אדם שחי עם המופשט ויודע גם להפוך אותו לפרקטיקה, אז יש לו אוצר ממש גדול. לא נתמלא עולם העליון שהיא בינה, ברכות וקדושות, מנקודה הנסתרת. כלומר, שלא היה נעשה התחדשות הזיווג דרך חוכמה בינה, למסך זה נקודה דחריק, כי נקודה זו לא עלה, לא עלה. כן עלה. כי נקודה זו עלה עם יעקב.
היא עלתה בסוד אחים בכורים. ועל כן, דודאים מעוררים הכל. כי מסיבתם, מסיבת שמלכות צריכה לקבל חוכמה, מסיבתם עלה יעקב לבינה, למען, כדי להלבישם בחסדים. ואחר כך השפיע אותם אל רחל. והכל הוא כן סוד העליון. כלומר שכל הכתובים שבכאן מדברים בסוד העליון כמבואר. ולכן כשנותנים דודאים ללאה, לרחל, זה גורם ליעקב לעלות לנסתר, לאבא. כדי להשיג את כוח החסדים בשביל לבוא אל רחל. ועל דעת דודאים, דודאים המעוררים קול, כי מסיבתם עליה יעקב לבינה למען כדי להלבישם בחסדים, ואחר כך השפיע אותם אל רחל. והכל הוא כן סוד העליון, כלומר שכל הכתובים שבכאן מדברים בסוד העליון, קראנו, ראובן, מהו ראובן? כלומר ששואל, מי נתן השם הזה? ואמר עליו, ראו בן, שזה ראובן, זה ראו בן, מי נתן את השם הזה? ומשיב, הקדוש ברוך הוא, שם שמות בארץ. כלומר, הקדוש ברוך הוא כראו ראובן. ואין שם בסולם שכתוב, לכו חזו מפעלות השם, אשר שם שמות, לכו חזו מפעלות ישראל, השם, אשר שם שמות בארץ. בשיעור הכתובים לפי המדבר כאן, בסתרי תורה, הוא. אבל נבהר אותם עכשיו פסוק פסוק. מילה מילה. מילה. וילך ראובן, מי הלך? מי זה ראובן? מידת החסד. אז וילך ראובן שהוא החסד. וימצא דודאים בשדה, היינו שהלביש הדודאים שוסוד נהור הדלו נהיר, אבא ואמא, עם אור החסד. ואז הירו. וזה נחשב לו שמצא אותם. איך? כלומר, על ידי החסד, שגילה הערתם של הדודאים, לא יכולה לגלת הערתם בלי החסד. ויבא אותם אליה אימו. אלו למה נסתר? שאליה. שאלה הערתם לבינה המכונה לאה. אשר שם הם מתכסים. ומקום גילויים, דהיינו חסדים מגולים, הוא רק ברחל, שהיא גילוי הנסתר. דהיינו בסוד הנוקבו שמחזהו למטה דזירנפין. לפי כך, ותאמר רחל אליה, תראי, תני לי מהדודאים של בנך. למה? תני לי מהדודאים שהחסד גילה, כי רק אני לא יודע לגלות אותם. כי מקום הערתם אינם אלא בי, אני מלכות שמחזהו למטה. ותאמר לה, המעט קרתכת אישי, שאמרה בדרך שעשועים, המעט לך שכל אהבת אישי שהוא חוכמה אינו אלא אלייך, שכל הניסר בא בשביל להתגלות בך במלכות, ואני רק בחינת קומת נשמה, ואת הגוף, חזר למטה, בחינת אהבה, בחינת מוחין החוכמה. והוא בנה אותך בחוכמה ובין התפארת ומלכות, שעושות בת, אחות, אמא וחוכמה. ואז, אחרי שאומרת לה זו, אומרת לה רחל, ותאמר רחל, לכן ישכב אמך הלילה. מה זה לכן? החלט, כמו שבוע, שהבטיחה שבהחלט יעלה יעקב למען אליה, אם תיתן לה דודאים. את חוששת לתת לי את עולם המגולה, כמו שאדם חושש, שיהיה לו איזשהו רצון חזק, אומר, לא צריך לחשור שהיא אומרת לרחל. תני לי התרוממות בלב, תני לי לב חזק, לב שרוצה לאהוב, ואז בלית ברירה, המחשבה צריכה לעלות לנסתר, כדי להביא משם את הכוח, לחיות את הלב הזה. אחרת הלב יישרף. בקדושה מותר לעשות זה. כי יהיה מוכרח להמשיך חסדים ולהלביש את הדודאים בשביל רחל. לכן העלייה לנסתר תהיה אפשרית, אם היא תהיה בשביל הגילוי של רחל, אבל אם לא, אז אסור. דהיינו תחת דודאי בנך, כדי להשלימם לי, ואחר שקיבלה, שרחל קיבלה דודאים מלאה,
שהם חוכמה בלי חסדים, עד מסתלקים האורות ונעשה חושך. שנאמר. ויבוא יעקב מן השדה שעושה דנוק ברחל, שבית הדינים יקרה שדה. בערב, שאז נעשה בחושך מחמת הדודאים שקיבלה, למה היא מחכה שיקרה? כשקיבלה את הדודאים בערב, מה היא מחכה? חצות לילה. שיתקנו אותה בחסדים. ורקל ותצא לה לקראתו, ותאמר אליי תבוא. תן שיבוא אליה ויעלה למן, בסוד הנקודה דחיריק, כדי להכריע ולהלביש את דודאים בחסדים. אומרת לו, כי שחור שחרתיך בדודאי בני. מה היא אומרת לו? היות ולמדתי הנגלה, שאין בו שום הכנה מעצמו, אין בו שום הבנה מעצמו, לכן חייב לעלות לעולם הנסתר. כי שחור שחרתיך בדודאי בני. כלומר, שאמרה לו, מחמת שנתתי הדודאים לרחל, ונעשה בה חושך, על כן מוכרח אתה לעלות אצלי למען להמשיך לחסדים. כדי שלא תסרב בדינים דה שמאל. זאת אומרת, אם יצרתי השתקעות בלב, אני חייב לעלות למוח כדי לדעת איך להפעיל את השתקעות הזאת, אחרת אני אשרף איתה. וזה נברא לי כמו שסחרה. ולא קנתה, סחרה אותו. והשכב עם אבא לילה, הוא, היינו שנזדבגה עם אבא אילה, שנקרא הוא, שממנו מהנסתר, נמשכות לכל הקדושות והברכות. ונתנה אותו ליעקב. בסוד, חד מתלת קיים. ויעקב השפיע אותם לרחל. גם תמצא כאן. מה שמובע בזו, בכמה מקומות אשר הראת השמאל שהיא חוכמה בלי חסדים, מקבל את הנוקבה מן הבינה עצמה בשווה עם זעיר אנפין. ועל כן היא אז במדרגה אחת עם זעיר אנפין בקומתם שווה. אלא, הראת הימין, דהיינו החסדים המלבשים החוכמה, היא מוכרחת לקבל מזעיר אנפין בעלה. מתי זה? כשהיא בקומה אחת עם זעיר אנפין בבית המאורות הגדולים. אבל הערת הימין, דהיינו החסדים מלבשים החוכמה, היא מוכרחת לקבל מזעיר אנפין בעלה. לכן היא אמר לה, לחימתי את עצמך. וגם כאן קיבלה רחל, הנגלה, את הדודאים, מבינה עצמה, דהיינו מלאה. שהיא, אור הגבורה, קיבלה מבינה. אלא, הערת החסדים קיבלה מיעקב. אחר שעלה למען לבינה וגרם זיווג לחוכמה ובינה. ולאחר מכן חזר למקומו. בסוד הכתוב, וישכב אמה בלילה הוא. כאן נזכר להם. עד כאן סתרי תורה. דברים לא פשוטים, קצת קשים, אבל באופן עקרוני מה שהוא אומר, שכל המהלך הזה היה מהלך שראובן במידת החסד מוצא את הדודאים. רחל מבקש את הדודאים כדי שהם ייצרו גירוי להשלמת כלים, להיותה גדולה, כדי ללדת. בשכר זה יעקב הולך ללאה כי עולם הנסתר ומשם באורים הברכות. ואחרי שמקבל את הכוח מהנסתר, שזה חסדים, הוא יורד שוב ובא, יכול לבוא אל רחל, וכך יתקבל מוכין דהולדה. שאלות חזרה של הראשונה. מהם המצבים של המלכות שהם כנגד י' ק' ו' ק'? שאלה שנייה. מה עונה רחל ללאה על השאלה או אמירה המעט כחתכת אישי? שאלה שלישית, מה פירוש המילה ישכב? שאלה רביעית,
מאחד ידע רחל שבהחלט ישכב עימה הלילה. שאלה חמישית. אספר על פי סתרי תורה את הכתובים, מי וילך ראובן עד ישכב עם אח הלילה. שאלה שישית. מהו כי שחור שחרתיך בדודי בני? וכי יעקב חפץ הוא. עד כאן היום, תודה רבה.